אתם שמעתם שתימן הפגיזו? אני לא מדברת על רשימת הזוכים שלנו באירוויזיון. כן, כן, טיל תימני. נשמע כמו האונלי פנס של בנאל תבורי. תימן. תשיבו לי, זה צעד תימני מאוד מפוקפק. אתם מנסים להתעסק איתנו? אתם יודעים מי אנחנו? אתם יודעים מה יש לנו? עזבו את ארצות הברית. יש לנו את מרגול. אתם צריכים לראות במכנסיים, היא תבוא אליכם עם טיל RPG, רוקט פרופל ג'חנון.